שעה לפני מערכת הכרעה. יושב מנהיג ויועציו, ובו הרגע שהמצב המחושב יכיר את יד אלוקיו. תיעות תנועת הלב וזוהר, תנועת חדוות עבר ועתיד, הסתר הנעור באומר תוהר, תכונת חיים, ואז יגיד. אחי רעי ושותפיי לדרך, הגעתי פה להחלטה, יודע אני שזה הערך להכרעת המשימה. בשביל כולנו פה ידוע שיש מנהיג פה לכולם, והוא קובע והוא יודע, ולא היא דרך העולם. מעל כל המסכים, מעבר לרקיע, בארץ הוא אדום רגליו, והוא זה שיכריע. מרגע זה רעי ואהוביי, אליו אני שומע, מתייעץ בכל דרכיי, מתחיל להתוודע. נועה פנימית רוחש בתוך ליבם של חברים, את עתי גם כובשת, הנה הם נעורים מעל כל המסכים, מעבר לרקיע, בארץ הוא אדום רגליו, והוא זה שיכריע. הגיעה עת שמחה של יחד, הגיע רגע מיוחד, הגיע רגע הסרת הפחד, הכל הוא מאוחד. מעל כל המסכים, מעבר לרקיע, בארץ הוא אדום רגליו, והוא זה שיכריע. מעל כל המסכים, מעבר לרקיע, בארץ הוא אדום רגליו, והוא זה שיכריע. והעם שומע והוא יודע שפה התחילה דרך חדשה, ומודה הוא ומתוודע ומתרגש לעוז תחושה. מעל כל המסכים, מעבר לרקיע, בארץ הוא אדום רגליו, והוא זה שיכריע. מעל כל המסכים, מעבר לרקיע, בארץ הוא אדום רגליו, והוא זה שיכריע.